עניין פורים זה עניין גבוה מאוד, רוחני מאוד. עד כדי כך שכתוב, חז"ל אומרים, עתידים כל המועדים להתבטל ופורים לא יתבטל לעולם. בתוך סיפור של מגילת אסתר וכל מה שהמאורעות שהיו לעם ישראל בזמן פורים, הרבה יסודות ועניינים רוחניים מתרחשים ומתגלים ומלמדים אותנו על מה שעובר עלינו בכלל ובפרט כל הדורות. אחד הדברים היסודיים יותר במגילה זה ההתמודדות בין מרדכי ובין אמן. כאשר מרדכי למעשה זה הצדיק האמת שעוזר לנו, ערב לנו ועוסק בתיקון נשמות ישראל, ואילו אמן, אומר רבנו אריה הקדוש, זה אחד מהדמויות והאנשים שהיו בבחינת סיטרא אחא מהגדולים ביותר בכל הדורות. רבנו אריה כותב בספר שנקרא פרי עץ חיים שאמן היה קליפה נוראית מאוד. מרדכי ואמן שנמצאים, שהיו בעולם, הם גם נמצאים בתוכנו. יש בתוך אחד מאיתנו את מרדכי ואמן. מרדכי זה אור הצדיק שמאיר בתוך המוח ובתוך הלב שלנו ומחזק אותנו ומעורר אותנו להתקרב לקדוש ברוך הוא, ואילו אמן זה החוכמות וכבדות הלב של כל כוחות הסיטרא אחרא. אחד המנהגים שהיו בברסלב 40 יום לפני פורים להתחיל לצעוק הצילני מקליפת אמן המלך וזכני לקדושת מרדכי ואסתר. עצם הצעקה והרצון, ההתחברות וההתקשרות שלנו עם מרדכי, זה עצמו ההתקשרות שלנו עם הצדיק האמת, וההתקשרות שלנו עם הצדיק האמת זה דבר שפועל פעולות גדולות מאוד, פעולות רוחניות מאוד גדולות. ומה עם הפעולות? אנחנו, ברגע שאנחנו אומרים, הרי אני מקשר את עצמי וצועקים את הצעקה, הצילני מקליפת אמן המלך וזכני לקדושת מרדכי ואסתר, על ידי זה אנחנו זוכים לשבור את כוח המן שבתוכנו ולהאיר את כוח מרדכי ואסתר בתוך הלב שלנו. זה כוח הצדיקים האמיתיים. והכוח של הצדיקים האמיתיים שמתגלה כל יום ויום בשנה, ובפרט בחודש אדר, מתגלה אור הצדיק האמת בתוכנו. אור הצדיק האמת זה האור של אהבת השם, יראת השם בתוך הלב. לא רק להשיג את זה במוח, אלא להשיג את זה בלב. זה מה שמתגלה בחודש אדר, בכלל ובפרט בימי פורים. לכן אנחנו מכינים את עצמנו לגילוי הזה 40 יום לפני פורים וצועקים שנזכה לקדושת מרדכי ואסתר שיעירו לנו בתוך הלב, שמרדכי ואסתר זה אהבה ויראת השם.